שוט. מזל טוב, התחתנתם, זוג טרי, נולד לכם ילד חדש? טיטולים, מוצצים, התרגשות, הילדים גדלים, הם בצבא ובעבודה, ובום, סבא וסבתא, נכדים משחקים וארוחות משפחתיות. הנכדים גדלים, אתם בדירה והם לא מבקרים, אפילו שרוצים לסדר עדיפויות והם עסוקים. נשארתם שלכם לבד בדירה, מחכים ומתגעגעים, ובום, בעיה אחד, חיים נקטעים, אותו של אהוב. הוא הלך לעולמו. באתי לבד. לגמרי לבד. 935 אלף אזרחים ותיקים. אנשים מבוגרים שהחברה כן מתעסקת בבריאות ובשיקום הגוף שלהם. אבל מי דואג לנפש? בדידות, חוסר משמעות וחוסר פיתוח אישי משפיעים ישירות על המצב הנפשי של אדם. 171 מקרי מוות יכלו להימנע על ידי הנגשה של עזרה חברתית. וכל זה רק ב-2021. זו סבתא שלי. סבתא שלכם. כולם דואגים לבריאותה פיזית, אבל מי? מי דואג לבדידות? אני מציגה בפניכם את סאסי. עולם וירטואלי המאפשר את בני הגיל השלישי, החיים בבדידות יומיומית, לחיות בתחושת שייכות, מסוגלות והגשמה. בעזרת האפשרות למכור, לקנות, לדבר וליצור קשרים חברתיים. סאסי מייצרת מעטפת של סגנון חיים המאפשרת לכל אחד להרגיש משמעותי. אז איך סאסי עובד? כל העולם, באתר מרקטפלייס, שיש בו זירת משחקים, זירת הרצאות, סבתא רוחמה יכולה להכיר את חיים, להזמין אותו לדייט בווירטואלי יחד עם טניס, ולהיפגש איתו בבית שלה ובבית שלו באותו הזמן. ואם סבתוש טובה באפייה או בסריגה, היא יכולה לפתוח חנות ולמכור. או אם בעלה עצית, היא יכולה גם לקנות. אז למי בעצם אנחנו פונים? אנחנו פונים ישירות לגיל השלישי, לספקי אימיות ולייפסטייל, ולביטי דיור. בשנת 2030 אנחנו נפנה ללמעלה מ-1.53 מיליון אנשים מעל גיל 65, והם יהוו כ-13% מהאוכלוסייה. ועכשיו החלק החשוב, מאיפה מגיע הכסף שלנו? הוא מגיע מעמלות, מהקניות המתבצעות בתוך קהילת המשתמשים שלנו, מחבילות מנויים ומחבילות קידום לחברות שרצו לפרסם ולהציג את עצמן לקהילה שלנו. עלות ההשקעה שאנחנו נרצה הינה 459,451 שקלים, וזה בשביל לסגור את עלות הפיתוח והשיווק של השנה הראשונה. אנו צופים עלייה בהכנסה כל שנה ומגיעים לברייק איבן פוינט ברבעון השלישי של השנה הראשונה לעבודה. אנו בשלב בניית הדמו ופיתוח הפלטפורמה. בניית התוכנית העסקית תתחיל במרץ, והפשטה שקטה תקרה באוקטובר. אנחנו רוצים לגעת בבעיה שמניעה את המצב הבריאותי של הסבים והסבתות שלנו. אנחנו לא רק רואים, אלא גם מייצרים בית מדויק בשביל ההתפתחות, המשמעות והשייכות שלכם. תודה רבה.